מה קורה צבא החתולים? כאן מקס, והיום אנחנו נעשה את המוד ריוויו הראשון שלנו. אז זה יהיה על אתר דיסמוד, אנחנו ב-1.8. אני רוצה להראות לכם איזה דברים מגניבים אנחנו יכולים לעשות את זה. כי עם המוד הזה זה פשוט מאוד מדהים. אני מת על דוקטור הו. עכשיו בוא נלך על מיינקראפט קלאסיק, נעשה לזה סייב, אוי לא, וואו, זה לא אמור לקרות, אוי לא, וואו, אהבתם את האינטרו? אהבתם? בקיצור, כאילו כל הקטע הזה פה כן, הם כל כך אהבו את האינטרו שלהם, המוח שלהם בטח התפוצץ. בודיש, מה אתה עושה פה? בודיש! אוי לא, למה יש שם אנגרי זומבי? וואו, בקיצור, אז היה לי בא לשחק הארדקור, והיה לי גם בא לשחק את זה באחד המודפקים הכי גדולים, אבל באותו הזמן הכי ישנים של פיד הביסט. אז אמרתי, היי, אני אשחק פיד הביסט אולטימט, אבל אני אעשה לזה אינטרו מגניב. אז אהבתם את האינטרו? כן, אני פשוט מת על דוקטור הו. זה It's סמפאי. נודש מי סמפאי. אז בכל מקרה, כפי שאתם רואים, יש פה הרבה מאוד פרות. פרות. בודיש, אני רציני, אתה תהיה פה כל הסדרה? כן. אוקיי חבר'ה, בודיש, תכירו, זה בודיש. בודיש הוא... אני אפילו לא יכול לומר שהוא יצור. אני אפילו לא יודע איך להגדיר אותו. בכל מקרה. אז אני אומר שבוא פשוט נעשה... לא. להגיד לך, אני יותר מפחד מ-1.4 מאשר שאני מפחד מהארדקור. אני רציני. כאילו... בכל מקרה, בוא נעשה פה... כן, בוא נעשה פה סורד. וזה 1. ופה זה 2. וניקח את הקראפטינג טייבל. ואנחנו יכולים ללכת. עכשיו, כפי שאתם רואים פה, יש פה הרבה מאוד פרות, אז יהיה לנו מזל בספון. כי אם אתם לא יודעים, זה הארדקור, זאת אומרת אני יכול למות מרעב. וגם אני חי רק פעם אחת, אז אסור לי למות. מה קורה אם אני אמות, אתם שואלים? דבר ראשון, מי שואל את זה? כולם יודעים מה זה הארדקור, מה אתה נו במיינקראפט? ואם אתה נו במיינקראפט, אז אני עונה, אז העולם נמחק. כן, זה דווקא די חרא. אז בינתיים אני הורג את הפרות האלה. בבקשה, תתקשרו לצער בעלי חיים. זה לא אישי פרות, אני רציני. חבר'ה, אם תתקשרו לצער בעלי חיים, אז הסדרה תיגמר זה לא יהיה נחמד. אז על מה אתה מסתכל? הולי שיט! וואו, אנחנו ממש, אבל ממש מזליסטים. ובאנחנו מכוון אליי, אבל אתם צופים בי. אז אנחנו. סילברווד. אם אני אי פעם אצטרך לעשות פארמקראפט, אז בוא נעשה סילבר. אוקיי, כדי לא למות ברעב, אני פשוט אלך לווילג' שיש פה. אפילו לא שמתי לב שיש פה וילג'. אולי יהיו כאלה שיסתכלו על המפה והם אמרו, איזה חתיכת אידיוט!
אני כזה, אוקיי, בסדר, just don't hate, that's mean. והם כאלה, אתה מפגר. ואני כאילו כזה, זה עדיין די כואב, אני מצטער, אוקיי? והם כאילו כזה, ואני כזה, לא. והם, בקיצור, מה אני אומר? Haters gonna hate. And I'm just gonna shake it off. אז כפי שראיתם פה, אנחנו מאוד מזליסטים. אני מניח שאני אחיה איתם, עם כל הוויליג'רים האלה. חבר'ה, יש לכם בלאקסמיף? אין לי כוח. באמת שאין לי כוח. כאילו איפשהו... יש לכם איפשהו בלאקסמיף? לא? טוב, נו. שלום לך, אדוני. הבית הזה הוא עכשיו... קלוד וקרפטינג, ממש נחמד פה. אוקיי, אני מכריז על הבית הזה כשלי. כן. בוא נשים את הפרנס פה. בוא... טוב, זה הכל היום, חבר'ה. לא אתם, חבר'ה, אני מתכוון לוויליג'רים. עכשיו אני מאוד רעב, אז בואו פשוט נעשה את זה, בינתיים נאכל כמה קרוטס. אוקיי, וואו, שכחתי, זה 1.4. וואו, כאילו, אני מרגיש כמו נוב במודים, רק שעכשיו אני נוב בגרסאות, כאילו, 1.4, עכשיו, קרוט נותן לך 2.5, ועכשיו הוא נותן, ובדרך כלל עכשיו הוא נותן לך חצי. אני צריך ללמוד יותר על 1.4. המוח שלי פשוט מתפוצץ ממידע שלא ידעתי. אני אוהב עכשיו ויליג'רים, אל תדאגו ויליג'רים, אני... ויליג'רים. ככה אתה אומר ויליג'רס בעברית. וואו, המיטה מאוד מוזרה. בוקר טוב. וואו. אח שלו. אין לך אפילו משהו טוב לעשות רייד איתו. בכל מקרה, אני אקח את המיטה שלי. תודה על האירוע, חבר'ה. היה נחמד. עכשיו אני אלך מפה אל עבר השקיעה, ואתם תעמידו פנים שזה אף פעם לא קרה, אוקיי? אחרת אני אעשה לכם משהו רע, כי יש לי סטון סוד, אז אל תעשו כלום. לא, כן. לא, אוף. אלוהים, אוף. אין לך אפילו... זה אתה. AI מפגר של 1.4. חושב שהוא יכול לעמוד מולי? בושה. זה אני או שהדבר הזה הוא... שרי הוא... אני לא שואל שאלות. לא. ביז? לא. אני אפילו לא נוגע בדבורים. וכל מי שאומר, תעשה את המוד של הדבורים! אז לא, אני לא אעשה. למה? כי דבורים הם מפגרות. כאילו, אני רציני, אין לזה דבר שאני יכול פשוט לעשות בדרך כלל הוא... אם אתה לא יודע מה זה not enough items, אז אתה בבעיה גדולה, אדוני. מה אתה עושה בסרטון הזה? אני לא יודע כלום, ואני עדיין נמצא פה.
נכון, בודי, שאתה משקר רק בשביל שהבחור הוא ירגיש טוב עם עצמו. טוב, אתה צודק. פם פם פם, גונבים לוויליג'רים. כן, זו המילה העברית לוויליג'רס. זה נשמע מאוד מוזר. איפה הבלקסמיף שראיתי פה? יש סיכוי שלא הייתה בלקסמיף אף פעם. למה אף פעם לא הייתה פה בלקסמיף? פשוט למה? אם הייתה פה בלקסמיף, אז הייתי עוזב. אבל לא, בגלל שאין פה בלקסמיף, אז אני עדיין... אני הורס לכם את כל הכפר וגונב לכם את הכל. אפילו שגם אם הייתה בלקסמיף, אני רוב הסכים גם ככה הייתי עושה את זה. וואו, אם אתה שובר הרבה מאוד בלוקים במהרה, זה בטוח עושה בעיה קטנה בפריימס פר סקנד. בטח בגלל כל האנטיטיז, כי מי אני יודע, הרי זה 1.4. הגרסה יותר מפחידה מהארסקור. מקס 2016. מישהו צפה בכלל ב-Area 52 מודד? כן, הסרטון היה די משעמם. אם מישהו צפה בו אני מתנצל. רוב סיכויים שאני אפסיק בסדרה ואולי לא אחזור אליה אף פעם. אבל אם אני אי פעם ארצה לחזור אליה, אני אחזור אליה. אבל עם יותר ניסיון. Where is the blacksmith? Where's the blacksmith? מרקיפלייר רפרנס. לא, זה פרה שלך. בבקשה. אני לא רוצה לחיות יותר. אוקיי, לא, זה היה רק עינוי, לא, זה היה רק ביטוי, לא בבקשה. רגע, אפילו לא ראיתי מה הוא הציע לטרייד. זה גם ככה בטוח לא יהיה טוב. זה 1.4. אוקיי חבר'ה, די בטוח שאין לכם בלקסמיף. על מה הוא מדבר? נראה לי שיש לנו בלקסמיף מפר לפינה. אתה תחיה, זה דווקא טרייד די טוב אם אני אי פעם אצטרך אמרלדס למודים. בושה. אז אני עצלן, אני פשוט הורג כאוס כל הזמן. אני שרשיר כי... משהו מתחרז לעצלן. תשאירו איתי. הורגים כאוס כל הזמן. מגדול ועד קטן. שרים בלי שום סיבה כל הזמן. יש פה קייב. אחד ואחד. לא. אח שלו, אפשר לדבר על זה. היינו באמת הפריימס פר סקנד. מה תעשה? תצא לאור? לא חשבתי. בכל מקרה חבר'ה, אני חושב שאני אסיים את הפרק הזה פה. זה היה רק ההתחלה, אני מקווה שהוא היה מעניין. כפי שאני רואה, אתם אוהבים יותר את האתגרים של אביב מאשר המיינקראפט, שזה האמת היא דווקא די הגיוני, כי לא כולם אוהבים מיינקראפט, אבל הרבה אוהבים סבל. הרי מי לא אוהב סבל? נהניתם יופי, חתיכת אנשים חרות, מה אתם נהנים שאני סובל? כן, נכון. תודה אביב, אנשים חרות, שכחתי. טוב, נו, הרבה אומרים שאני מישהו חרה. אני דווקא יכול להיות שלם עם עצמי. סליפ, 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 סליפ. סליפ, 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 סליפ. סליפ, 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 סליפ. יופי. ממש לא הגזמתי. אז איפה הייתי?
נתראה בפרק הבא אני יודע, אני אקבל כמה דברים. אם אני אתחיל מההתחלה בפרק הבא זה בגלל שמטתי בין הפרקים, ואז אני דווקא די רע. האמת היא לא, לסדרה הזאת אתם תצטרכו לראות אותי שורד לחלוטין. זאת אומרת שאנחנו אשכרה כאילו נחצוב ביחד. בוא פשוט נסגור את הסרטון לפני שיתעצבנו עליי. יאללה ביי. כן, שכחתי גם להגיד, אני צריך להתרגל לזה. תעשו סאבסקרייב כי אף אחד לא יודע מתי אנחנו נעלה סרטון חדש, הרי אנחנו לא עושים את זה כל יום, לא כל שבוע. לך תדע, זה באופן אקראי לחלוטין. מה שייצא יותר מהר ומה שיערך יותר מהר. אם אהבתם את הסרטון תעשו לייק, ואם לא אהבתם אותו אל תעשו דיסלייק, רק תכתבו בתגובות למה לא אהבתם את הסרטון, ואני ואביב נשתדל לתקן את זה. בוא תשמר להתראות. טם פם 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 פם. אני הולך לחתוך את זה בעריכה. פם פש פם משום מה אני שר סטאר וורס מיוזיק, וזה מניח די נחמד. יש קצת לגים. טוב, אין לגים אבל פריים פר סקנד הולך, וכן הוא יורד, ובודיש אומר בודיש